הלו. שלום. הגעתי למשפחת שווילי. לא, טעות. רגע, גברת. כן? אז למי הגעתי, סליחה? את מי אתה רוצה? את משפחת שפילים, כן. לא, אז טעית. אבל לאיפה הגעתי? זה מה שכתוב לי בספר טלפונים, גברת. למה אני צריכה להגיד לך למי הגעת? כי זה מה שכתוב בספר טלפונים. הלו. הלו. נתקע לי, כלבה. איך אני עובר חרון? הלו. שלום, תקווה? תקווה? לא, זו טעות. הלו. אתה טועה, אדוני. שנייה, למי הגעתי? הגעת לטלפון שלא נכון. לא, באמת. הלו. נתקעו לי עוד פעם. הלו. שלום. שלום, זה אתה? סליחה? שלום. לא, אתה טועה. רגע, אדוני. כן. אז לא מבין, מה הולך פה? מה אתה רוצה ממני? אתה מתקשר לטלפון לא נכון ואתה מספר בטענות. אבל אני מסתכל בספר טלפונים, וזה בדיוק המספר, אז אני מחפש את חברי שלום. אתה טועה. אבל אדוני, עוד פעם ניתק לי עובד. הלו. עוד פעם את! הלו. אני לא מאמין! ממה? את רוצה שאני נהנה? זה כבר... את משגעת לי את השכל! אני לא מאמין! 5 מספרים! הלו. עוד פעם נתקע לי. הלו. הלו. כן. שלום. ברכה. אתה שוב! אני לא יודע, אדוני, לאיזה מספר אתה מחייק? תגיד לי, אתה לא מתבייש? אני צריך להתבייש שאתה מחייק אליי הביתה ואתה מפריע לי ואני צריך להתבייש? אבל תגיד, איך אתה מסביר את זה? 4 מספרים! אני מחייג בספר טלפונים, 4 מספרים שונים של שלום, ואתה מופיע לי בכל מקום, בכל חור! אני לא יודע מה, אז תפנה למרכזייה שלך. תבדוק מה קורה אצלך. מה, אני מפריע לך לעשות ביד? מה, אני לא מבין אותך! תגיד לי! עוד פעם ניתק לי? הלו. ניתק לי... הלו. שלום. שלום לך. אפשר את שלום בבקשה? אין שום שלום פה, אתה מגיע כל הזמן לאותו מספר. תראה אדוני, אתה מגיע לבית פרטי, אין לנו פה שום שלום, ואתה מפריע לנו. לא ביקשתי את שלום, אני אמרתי שלום. אבל אין פה שלום, אתה שנמציא איזה שלום. לא, גברת, לא ביקשתי את שלום, אני אומר לך שלום. שלום לך, אז מי אתה רוצה? את שלום. אבל שלום לא פה, אני חושבת שאתה מתבדח על חשבוננו. מה אני? אתה רוצה צחוק? איפה זה צחוק? תחי את ספר הטלפונים של הקריות, חיפה. לכי עוד פעם נתקע לי. שלום. שלום. אפשר לקבל את מיכאל שמי? את מי? מיכאל שין. את מי? מיכאל שין. אין פה שום מיכאל. החלפת את התקליט, זה כבר לא שלום, זה מיכאל? מה זאת? עוד פעם את? את מי אתה מטרידים? תגידי, מה זאת עוד פעם את! עכשיו באמת סלח גסי, כתבתי סתם מספר והגעתי לך עוד פעם. כוש של האמא שלך. מאיפה את מופיעה, תגידי לי? ואמא שלי, סתם כתבתי מספר, זה נשבע לך. תגידי לי, אתה עדיין שם? הלו.